אבל נניח אולי להיסטוריה ונגיע לשנים המאוחרות יותר. בתקופה מסוימת, בין 1922 ל-1926, הייתה לתקיע כמעט מדינה נפרדת. היה זה כשהצרפתים ניסו להקים מספר יחידות מדיניות לאחר מלחמת העולם הראשונה. לאחר מכן היא שולבה בשטחים המנדטוריים של הצרפתים בסוריה, ונשארה המרכז האדמיניסטרטיבי של האזור. בשנת 1946 היא הפכה להיות חלק מהרפובליקה הסורית והנמל הגדול ביותר. כפי שאמרתי, זהו הנמל הראשי. אם אנחנו מסתכלים במפה והרשרושים הם של מפה שאני מחזיק בידיי, אנחנו רואים שהנמל שוכן על כאין כחצי אי, או מצפון לחצי אי, שמזכיר לנו במבט ראשון אולי את עכו, בולט מעט אל תוך המים. הלשון הזאת, או חצי האי הזה, נקרא רס צוריאת, והוא יוצא מצפון לנהר שנקרא נהר אל-כביר, כלומר הנהר הגדול. זהו נהר חשוב מאוד, משלאורכו עוברות מספר דרכים, מסילת ברזל וכביש, וכך אנחנו מבינים גם מה הקשר העיקרי לנמל הזה של לתקיה. עיקר הייצור והיבוא של סוריה עובר דרך נמל לתקיה. זהו הנמל השלישי, וכאן אני מגיע לנמל שהוזכר בחדשות ותמיד בהקשר כדי לתת לנו כיוון לנמל לתקיה. הנמל הצפוני זהו נמל שנקרא בשם מינה תלביידה. דרך אגב, מינה הוא נמל, ואם תסתכלו במפה תראו שהנמל בלבנון הנקרא טריפולי, כתוב לידו גם אל מינה. דרך אגב, גם בארץ יש לנו מקומות הנושאים את השם מינה, למשל מינה טרובין. אם כן, מינה תלביידה, הנמל של ביידה, זהו נמל צבאי סורי. אם אנחנו מסתכלים במפה, אנחנו רואים שאין כמעט דרכים שמקשרות את הנמל עם השטח האזרחי. כל האזור הוא אזור חקלאי, מיושב בדלילות, והאדמות מעובדות שם בחלקם עיבוד עונתי, וחלק ישנם כמה מטעים. הדרך הראשית מקשרת את הנמל עם הנמל העיקרי לתקיה, עם עוד כמה מספים. אם כן, זהו הנמל הצבאי ששמענו שהופצת, הנמל הסורי. זהו כמה מילים על ארבעת ערי הנמל בסוריה. שלום לכם. אלה ששמעו את שיחתי קודם על הגולן, זוכרים אולי את גבולותיו של הגולן, ואחזור רק בכמה מילים. אם כן, במערב זהו השבר הסורי-אפריקאי, שבו מיוצגים לנו בקעת חולה, מקורות הירדן, הירדן והכינרת. במזרח ואדי רוקד הנשפח אל הירמוך, ובצפון הר חרמון, וליתר דיוק הנחל המפריד בין הגולן לבין החרמון. בשיחתי הקודמת, ומכאן אתם מבינים שאני חוזר לגולן, אם כן הנושא שלנו הוא הגולן, אם כן בשיחתי הקודמת סיפרתי על גבולותיו, ובין השאר ציינתי על קשיי הגישה לגולן בחלקו התחתון, בדרומו הנמוך, שם מפריד בין השטח שלנו לבין הסורים, נחל רוקד העמוק. לעומת זאת, ציינתי בחלק הצפוני את טילי הגש, והוספתי אף מספר מילים עליהם, אמרתי שהם שולטים, או מהם נצפים הכבישים המובילים לעבר השטח המזרחי. כאן אני רוצה להוסיף מעט על דרכי התעבורה בגולן, ולחלק אותם אולי לשלוש קבוצות. לפני קום המדינה היו רק שלוש דרכים של ממש שעלו לגולן. הדרך האחת שחצתה את הירדן נסעה או נמשכה מעט לאורך הירמוך וטיפסה אחר כך לכיוון כפר חרב, זו הדרך שאנחנו מכירים מעל אל חמה. דרך אחרת היא הדרך העוברת בגשר בנות יעקב, והדרך השלישית זו הדרך שעלתה מבניאס לכיוון מסעדה, קונטרה ומשם לדמשק. מדוע רק שלוש דרכים? כן, דומני שאת השטח שלנו מכירים כולם. אם ציינתי שהדרך הדרומית ביותר הייתה מדרום לכנרת, הרי מהדרום ועד הצפון הפריעה כנרת להתפתחות דרכים נוספות. מהכנרת ועד גשר בנות יעקב, הירדן זורם באפיק עמוק, ולכן היה קשה לחצות אותו שם. ואילו מגשר בנות יעקב וצפונה היה גם החולה, וביצות החולה שלעיתים היו מתפשטות כמעט עד לדרך. כך שהיו אולי כמה דרכי אפר, אבל לא היה להם לאן להימשך במערב. המצב משתנה קצת לאחר ייבוש החולה, אבל עדיין לא במסגרת הדרכים. במסגרת הדרכים משתנה רק לאחר מלחמת ששת הימים,
כשהתיישבנו בגולן, ודומני שרבים מכם תהילו כבר בחלק מן הכבישים החדשים העולים אל הגולן, ואשר לא יפרו להם יותר המגבלות הטבעיות שציינתי. כן, אלה הדרכים הבאות ממערב. לאורכו של הגולן, בקו כללי מצפון לדרום, ישנם שני צירים עיקריים. הציר האחד, זהו ציר שמצוי פחות או יותר במרכזו של הגולן, חלקו סלול וחלקו לא סלול, זהו ציר שהולך מחאן אל-ג'וחדר לכיוון חושניה, מקום שהיה בחדשות לפני יומיים, ומשם ממשיכה דרך אפר לכיוון כפר נפח, והלאה צפונה לוואסט, ואם אני אומר וואסט, שפירושו מרכז, בדרך כלל זה שם שאנחנו מוצאים אותו בצמתים, ומוואסט לכיוון מסעדה, כלומר צפונה עד לחרמון. זוהי דרך אחת שכפי שאמרתי בחלקה סלולה, בחלקה לא. דרך עיקרית אחרת, כיוונה הוא לא מדויק מצפון לדרום, זהו הכביש הראשי של הגולן שעובר בין שני טילי הגש שהזכרתי בשיחתי הקודמת. שוב, הכביש יוצא ממסעדה, יורד כלפי דרום עד קונטרה, מקונטרה ממשיך כמעט בקו ישר דרומה, ולפני הכפר רפיד סוטה לכיוון דרום מזרח עד למסעף רפיד, ומכאן מקבל את כיוונו של ואדי רוקד, דהיינו דרומה מערבה. זהו הציר שדרכו אנחנו נעים מרפיד לכיוון גוש היישובים הדרומי. עכשיו לגבי הדרכים העוברות מזרחה. שוב נזכיר את שיחתי הקודמת. בדרום הגולן אין הרבה אפשרויות לבוא מן המזרח, כי אפיקו העמוק של הרוקד הוא שמפריע. לכן סיפרתי גם שהסורים שפרצו לדרום הגולן באו מהכביש המוביל מהכפר שייח מסכין מכיוון הר הדרוזים למסעף רפיד, ומשם פנו בכביש המקביל לרוקד. ישנן עוד כניסות אחדות, חלקם כבישים, חלקם דרכי אפר. עוד דרך אחת, דרך אפר, אבל ששימשה גם כן חלק מן הגייסות, היא דרך הנכנסת ליד הכפר סחטה, דרום קצת למג'דל שמס וקצת צפונה למאסדה או לבריכת רם. אבל הדרך העיקרית ללא ספק זו הדרך המובילה מקונטרה לעבר דמשק. בעיקרון, אם לא ציינתי דרך אחת, או אם הייתי ממשיך ומספר על עוד דרכים, היינו רואים תופעה מעניינת. מלבד כביש אחד ואולי עוד מספר דרכים המובילות אותנו לעבר הר הדרוזים, כל הדרכים מתנגזות לעבר דמשק. גם משום דמשק הבירה וגם משום התנאים הטופוגרפיים המצויים קצת מזרחה יותר, אבל על כך בהזדמנות אחרת.